גברת יקרה, זה לא פשוט. הילדים בבית, הבלגן חוגג, כולם בלחץ. אמא תביא לי, אמא תעשי לי, אמא אני רוצה לצאת, אמא תקחי אותי, חבר שלי יצא, הוא כן יצא, הוא לא... וואה, איזה בלגן. בנוסף, פסח מתקרב. כמה כאב ראש. אין לאן לברוח גם. לאן לברוח? אסור לצאת. מה עושים? יש לנו סוד. לעם היהודי יש מתנה. דוד המלך הכין לנו מתנה. ספר תהילים. לא מגיע לך 5 דקות לבד, כוס קפה. תנעלי את עצמך באיזה חדר, לא קרה כלום. תמצאי איזה פינה שאין אף אחד. תעלי לבוידה מצידי. קחי לך קצת זמן בשקט. רק את ובורא עולם, ספר תהילים. יש בכל בית, מקסימום. כנסי לאתר הידברות, יש אונליין. הכל זמין היום. כמה מזמורים של דוד המלך. מבטיח לך, דוד המלך היה בן אדם עסוק. הוא היה מצביא, הוא היה מנהיג, הוא היה שופט, הוא היה הכל. הוא מצא זמן לכתוב מזמורי תהילים, זה לא איזה שירים יפים שכותבים בהפסקה. זה יש שם סודות, יש שם כוחות, זה מביא שמירה, זה מביא הגנה, זה מביא אור מקיף על המשפחה, על הבית. זה מעורר אותנו להעריך. יש לנו בנים, בנות, בריאים בבית, יש לנו בן זוג. ברוך השם אנחנו עדיין חיים, זה ממקד אותנו בכל הטוב שיש לנו. דוד המלך עבר הרבה מלחמות וצרות בחיים. תמיד הוא מצא איך להודות ולהלל, משם השם תהילים. קחי לך את 5 דקות לנשמה, תביא ברכה לבית שלך. יש לך כוח עצום, נצלי אותו. זה הזמן. הצטרפו למיזם האדיר וההיסטורי חובק עולם, מוקד הקבלות העולמי. צוות מיוחד ומיומן יסייעו לך לקבל קבלה, וכך תזכו להיכנס לספר הזכויות של עם ישראל שיבורך על ידי גדולי ישראל. קבלה אחת שלך, הצלה גדולה לעולם.